אהלן, אני גדי בן חיים, זהו שיעור מספר 2 שעוסק בבלוז. הפעם אנחנו לקחנו בלוז מינורי בסולם A מיינור. למעשה יש לנו 3 אקורדים. יש לנו את A מיינור 7, יש לנו את D מיינור 7 ויש לנו את E מיינור 7. עכשיו, כמובן כמו הבלוז המז'ורי, רוב האנשים בעצם משתמשים בסולם הפנטטוני, שהוא מצוין, הוא עובד על 3 האקורדים. באיזשהו שלב זה קצת מתחיל לחזור על עצמו, והצבעים שבחרתי להשתמש בהם בעצם לקוחים ממודוסים, סולמות של הסולם המז'ורי. אז אם נחזור בעצם ל3 האקורדים, AM זה הדרגה השישית של C, ולכן הסולם שמתאים לו הוא סולם איולי. הדרגה השנייה של C היא D מיינור, ולכן אפשר להשתמש בו בדוריאן. והדרגה החמישית של הבלוז, שזה ה-E מיינור, הוא בעצם השלישית של המז'ור, אז פריגי. אז בואו נחזור שנייה על 3. הראשון זה A מיינור, שזה הרלטיב מיינור של C, אז סולם איולי. A, B, C, D, E, F, G, A. נורא פשוט, זה בעצם סולם דו מז'ור שמתחיל ב-A. והאקורד השני, שזה D מיינור 7, דרגה השנייה של C, אותו סולם אני מתחיל ב-D פשוט. אז יש לי D, E, F, G, A, B, שזו הדרגה השישית מוגבעת, C ו-D לאוקטבה. זה סולם שנקרא דורי. שוב פעם, הראשון איולי, שזה בעצם סולם מינור טבעי. הסולם השני זה הסולם הדורי, שיש לו צבע מעניין. זה השש הטבעי. והסולם השלישי הוא אפילו אוריינטלי קצת, זה הפריגי, שמתאים ל-E מיינור. אז שוב פעם, אז יש לנו 3 מוקדים טונליים, ואנחנו משתמשים באותו סולם. אז אפשר להגיד בעצם מה ההבדל. ההבדל הוא איפה המוקד שלנו. ב-A מיינור המוקד שלנו הוא ב-לה, דו ומי. בשני, רה מינור, גיטרה שלי קצת לא מכוונת, לא נורא. והשלישי, ב-E מיינור.